שלום, היי, זה שוב יואב, מה נשמע? אני פה בעצם באותה שכונה שהעליתי את הלייב הזה מקודם, ואנחנו נמצאים פה בבית שכן, שהבית הזה הוא נטוש, הוא בבעלות של הלנד בנק של דטרויט, זה ארגון שקנה הרבה מאוד בתים, והוא מוכר אותם. יש לנו מחר אוקשן על הבית הזה, תכף אני אראה לכם אותו מבפנים, האוקשן מתחיל $1,000. שוב, גם כאן אנחנו יודעים פחות או יותר להעריך בכמה הבית הזה יכול להימחר, ואנחנו שאנחנו נכנסים לבית לבדוק אותו, אני תכף אראה לכם את המצב שלו גרוע מאוד. אנחנו יודעים מאוד מאוד להעריך תוך 10 דקות רבע שעה מה תהיה עלות השיפוץ, אנחנו מעריכים אותה, אנחנו בונים scope of work מאוד מאוד מסודר, ואנחנו יודעים להעריך לפני שאנחנו מביאים את הקבלן, בכמה הולך לעלות השיפוץ של הבית הזה, כמה זמן זה ייקח, ומה תהיה עלות המחירה. זה הבית הקודם שהראיתי לכם שאנחנו משפצים, זה הבית לידו, ויש לנו עוד בית כאן, הבית הזה מול שאנחנו הבעלים שלו כבר, וממתינים להתחלת שיפוץ. אז באמת זה שכונה שכל בית שיוצא כאן אנחנו בעצם קונים. אז זה הבית, אוקיי, הבית הוא נטוש, במצב לא טוב במיוחד. אנחנו רואים שצריך להחליף פה גג, ואנחנו מתחילים לעשות הערכה של מחירים. אנחנו יודעים שגג עולה לנו בין 7.5 ל-10,000 דולר. אנחנו צריכים לסדר פה את הבק יארד, להרים פה את כל לוחות הבטון, ובעצם לעשות פה גינה חדשה. זה הבית מבחוץ. אנחנו רואים לראות שהבריק של הבית הוא במצב מצוין. אנחנו גם בדקנו את הפאונדיישן, ירדנו למטה למרתף ובדקנו את הפאונדיישן, לדעת שבעצם אין בעיות של יסודות. אנחנו רואים שכל הסיידינג, זה נקרא סיידינג, הלוחות האלומיניום האלה שנמצאים על הבית, הסיידינג במצב יחסית טוב, יכול להיות שרק לצבוע אותם זה יספיק. ובואו אני נכנס לבית, ואני מתחיל להעריך אותו, לא להיכנס לאלם במצב שלו, אבל כבר עשינו שיפוצים כאלה לא מעט. אוקיי, אז מה שאפשר לראות, זה המטבח. להחליף מטבח עולה סביב הדמו ומטבח חדש, כולל קרמיקות, $7,500. זה הסלון.